בעיניי, אולי הדבר שמייחד את הישיבה יותר מכל, זה הלימוד הרציני, המעמיק, העיוני, בכל המגוון של תחומי התורה. זה מתחיל מלימוד גמרא, שהוא הלב והמרכז של הלימוד בישיבה, לימוד גמרא בעיון, מתוך רצינות, מתוך העמקה, בחינת השיטות השונות, הסברות. זה ממשיך בלימוד תנ"ך, שברוך השם הישיבה זכתה להיות אולי נושאת הדגל המרכזית בעולם כולו של לימוד התנ"ך בעיון. זה עובר לתפיסות בעולם המחשבה. הישיבה מחנכת שהתפיסה תהיה רצינית, מעמיקה ומורכבת. לימוד התורה הוא חלק מעבודת השם, וחלק מעבודת השם זה פיתוח האדם, ולימוד תורה צריך להשפיע גם על האדם, על כל האישיות שלו. לימוד תורה הוא לא מנותק מהאישיות השלמה של האדם. לימוד תורה זה לא רק, רק במוח. לימוד תורה כובש את האדם כולו. הרי בחור נמצא כאן 5 שנים לפחות, הוא מתמסר עם כל האישיות שלו, צולל לתוך לימוד התורה, וזה נותן ביטוי לכל הרבדים באישיות שלו, ולכן גם הרגש. משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה לסורון, שמסרה לרבנו תם, שמסרה לוולוז'ן, והיום אנחנו ממשיכים את התהליך הזה, על ידי זה שיש מוסד שמרכז אנשים, ובאים ומקדישים ושוקעים בתורה, כדי שהתורה תמשיך לחיות, לנשום ולהתפתח. האם יש מקום לרגש בישיבה? זו אותו שאלה, האם יש מקום לרגש במעמד הר סיני? ואני מניח שאנשים יתרגשו במעמד הר סיני, אני מקווה שהם יתרגשו גם כשלומדים בבא קמא. הפן הרגשי שיכול לבוא בכל מיני היבטים, לפעמים, וכך אני מרגיש שזה גם ברמה האישית, עבודת השם הרגשית באה דווקא מתוך הידיעה שעמלת והשגת משהו בצורה רצינית, אני חושב שזאת החוויה הרגשית החזקה ביותר שיכולה להיות.